היי מולי, אני רוצה להגיד לך משהו, אבל אל תכעס. למה את לא יושבת? כי... היי מולי, אני רוצה להגיד לך משהו, אבל אל תכעס. אני מה זה מצטערת, ואני לא יכולה להגיע לפגישה כמו שקבענו. אבל הגעת. רק כדי להודיע לך שאני לא יכולה להגיע. פשוט צצה איזה בעיה. אז נעשה פגישה קצרה, את כבר פה. סורי, אני ממש חייבת לרוץ. שנקבע להם אחר? תראה, אני... אני חשבתי ש... אולי כדאי שנעשה הפסקה. הפסקה ממה?